ואני תום זוכרים אותי מתום פלייסטיישן 4. אוקיי, אז אנחנו עושים הסרטון שקוראים לו היום איך לעמוד על העמוד. אז זה סרטון די מחזק את הידיים שלך. מתחילים? מוכנים? 3, 2, 1, אקסן! בהתחלה, תמיד. מתמצים בסולם. מה צריך להיות עכשיו? מעיין. הוא כאילו עושה את אותו דבר כמו מה שאני רציתי, אבל הם קצת דומים. מה שאנחנו עושים אלא כן בגן שעשועים זה את זה! נכון, מגניב? האם אתם